אייפון. זה לא אכפת לי. ארבע וחצי, היום נראה לי היום אחד הימים הארוכים יותר שעוברים פה. זה בגלל הדיאלוג הפורה בינינו מרבים? יכול להיות, נכון? כן. עדיין. תודה. אפילו, מה את רוצה? היא מתלוננת, יאללה. אני לא מצלם את זה בשבילי, אני מצלם את זה לסין. אני בא ברגע? שמה? הוא ביקש ממני, כי אין להם זהב שם. מה זה אין להם זהב? אין להם פלטות זהב להדמיה, לחיתוך. אז הוא ביקש ממני אם אני יכול לצלם לזה. ואתה מדבר תוך כדי? עם כל השיחה? מה הוא מבין בעברית? זמן לוקח לזה, אבל 14 דקות ממוצע. מה? זה פלט אהבה, אל תשכח. אני רוצה לראות את הזה, איפה הדמעות?